חברים, כאן דברול סטארט בסרטון חדש. אני יודע אם אתם לא שומעים אותי, אבל היום אני אשחק עם איזה דמות שבא לי. כאילו, יש לי אותה. לא יודע, הבאתם לי את המזל. יאללה. יודע איזה עולם זה? אוקיי, כל מי שלא יודע, העולם שנבחר זה העולם הזה. אוי ואבוי, למה כאילו יורים עליי? אין ברירה, פשוט תקפוץ לכל מקום אפשרי. זה לא מה שתכננתי. שלום לך שלי. חצי לא צריך לקפוץ. דובי, לא תצילו אותי. יש לא אפשר גם להיכנס בחזרה. ספרוס הוא ממש טוב בעולם הזה. אני אראה לכם למה. ספרוט כמו דינמייט, רק יותר טוב, יותר חזק ויש יותר גליץ' במפה. לא אוהב גליץ'. פשוט אני יכול להישאר סתם זה לא גליץ'. גליץ'. וואטה, לאן זה הולך? אני מכוון את זה רק לקיר, אבל זה לא רואה את הקיר. וואטה. ככה לא. מה? וואט. פגעתי בה. וואו. אני צריך, לא. יש, לא. אוי ואבוי זה. חכו, אם אתם רואים את העולם הזה, אני אראה לכם איך הוא נראה. אם אתם ראיתם את העולם הזה, אז תעשו לייק לעולם שלי. בבקשה, תעשו לו לייק. לייק למוד הזה. לייק. וגם לייק לסרטון, להירשם לערוץ. שמעתי שהגענו ל-301. אני נותן לכם מטרה לסרטון הזה. מטרה אבל ממש קשה, ממש. 10 לייקים. 10 לייקים. זה הרבה, כאילו בשבילי, כי אתם לא צופים לי. אני פשוט מניח את הטלפון שם. לא. מה זה? ספורט הוא לא טוב. לא באמת. ולפה. אוי שלום יעל. הרגתי, לא.
כמעט הרסתי את גאלה. לא יהיה עם ספורט. בוא ננסה עם תיק. ראיתם את הגליץ' של ספראוט? תנסו, עוד מעט העולם נמחק. זה כדורגל. הלו. אחד. תודה בול. ביי. ביי לך בול. ביי. What the fuck? לא, אני רוצה לדרוך באמצע. לא. מה זה? מה זה היה? אני לא יודע מה עוד לעשות. בוא נהיה בכדורגל. מי טוב בכדורגל? פרנק אני לא טוב איתו, הוא רמה 20, נראה לי 21. יואו, נגיד סרד. מי זה? מקס הגדול. יש מקס הקטן. אבל יש טוב גדול. שם גדול. לא עלתה אותי. לא. לסיפור אחד לפני האחרון. לא. זה סיפור אודי. תראה. לא. כל שחקן כוכב, למה לא? אני אסיר את זה באוויר מכני. לייק. אם זה עולם שלי. בבקשה. אני מתחנן. לא, זה כמו בול סטארט. יש כמעט איזה מיליון שמשחקים בול סטארט. וזה מיליון מפות. אז מה בעיה? כל איש יכול לשחק במפה מסלו. זו גנצ'י, במפה שלי לא יצא אפילו אחד. למה? וואטה, הוא על 7 HP. והוא מת. מה פה קרה שם רגע? מה עשית? לא. הנה בקבוק של ברלי. הנה רובס של GSE. שם יש את הקטר של פוקו. זה לא ראיתי. מה זה? דלי. הנה הקטר של פוקו.
והגיטרה. וואט? לא. והפגיעו לנו, תודה רבה. לא. תנסי תתקע שתסמי את זה עכשיו. לא, ולא. לא. תכנני. אני עומד למות. לא, אני רוצה לבוא איתי, אבל הפקענו 2. יאללה. עוד עשיתי בוז, לייק, אין לי מושג. קליק לי האצבע. מקווה שנהנתם מהסרטון. ועד אז יאללה ביי. סאב ולייק, אל תשכחו לייק עד 10, אוקיי? 10 לייקים. ביי.